יום הולדת שמח, ג'קוצ'ו, עד 120, עוד 40 שנה. רציתי לספר לכם על היסטוריה קטנה של הילדות שלנו. ז'אק נהג להיות הנשיא של החנות שהיה לנו, שהקמנו אחרי המלחמה. ואני הייתי סגן נשיא, הוא היה בן 14 ואני הייתי בן 11. והיינו קונים מוצרים בסיטונאות, מנסים למכור אותם בקימונאות, כמובן כרגיל. והלכנו לקנות איזשהם בדים, והמוכר משום מה טרח להגיד לנו תמיד שכל דבר זה רס מעלו. והביטוי על הפנים שלו הוא שאנחנו, רס מעלו מובנו בערבית שזה בעלות, במחיר העלות שלו, שהוא לא מרוויח על זה שום כסף. אז לא ידענו מה המובן של רס מעלו. אבל מה שהוא ניסה להגיד לנו שאנחנו מקבלים מחיר מאוד טוב, מאוד. אז התחלנו להסיק מזה שכנראה רס מעלו זה משהו שחייב להיות שם, אחרת הסחורה היא לא טובה. אז בשלב מסוים הוא לא אמר רס מעלו, על משהו הוא לא אמר רס מעלו. אז ז'אק פנה אליו ואמר לו, רס מעלו? הוא אמר, סתכל עליו, מה זאת אומרת, אתה לא רוצה לתת לי לחיות? אז שאל אותו פעם שנייה, רס מעלו, לא רס מעלו. אז הוא, זה כל כך מצחיק. הבנו סוף סוף את המובן של המילה, אבל זה ממש קצת מזכיר לי איך שבגיל כל כך צעיר ניהלנו עסקים שם כבר בגיל 14 ו-11. anyway, אז כל טוב חמודי לך ולכל המשפחה ולהתראות. שלום. יופי.